זה ענק. אל תתקרב עם המצלמה, אל תזיז את המקל, לא יברח פנימה. שיט, הברחת אותו. אני הברחתי אותו? הברחת אותו. זה מניאק. לא היית נון, זה לא אני. יו, איזה עכביש ענק. הנה הוא יצר פעם. אתה מצלם? כן. הנה הוא. אני רואה. הוא נשק את הנמלה. הוא בודק כאילו שזה לא משהו שיכול לעשות לו נזק, אני רואה. איזה אדיר. וואי, ממש עכביש ענק. לא, לא, הוא נשק אותה. היה כל כך טוב שהוא בא ונשק אותה עוד פעם. אני לא יודע אם רואים משהו. אני נשק עוד פעם. אתה יכול לקוף אצלנו על הפרצוף פתאום. פחד. טוב, הוא חזר פנימה לגמרי. לא נראה לי שהוא יבוא. היי. אנחנו מנסים להכיל פה הכביש. כבר באים. טוב.